מחשבה... כי מישהו מרגיש את הגוף. מי מרגיש את הגוף? הגוף מרגיש את עצמו. הגוף זה חומר, חומר מרגיש, אה? הנשמה מרגישה את הגוף. אז יש נשמה. כן. אז איך יכול להיות שאין נשמה? איך מה? אני מנסה, תקשיב, אני מנסה לתת לך פרספקטיבה. אני מנסה לתת לך פרספקטיבה. יש לך פרספקטיבה של יש לי גוף וזהו, ויש לי פרספקטיבה של יש לי גוף פלוס נשמה. אני מנסה להגיד לך שיש עוד פרספקטיבה של יש לי רק נשמה. זה מעניין. אז עכשיו אנחנו נדבר על זה. אבל לא זאת הייתה... אני לא חושב שזאת הייתה השאלה, אבל בוא תחשוב על זה רגע. נפתח לך עוד כיוון. אוקיי. כשאתה חולם חלום, חלמת פעם חלום, ישנת פעם, אתה נראה לי עייף, ישנת פעם? גם ישנתי וגם בלחת. יפה. עכשיו, בחלום היה לך גוף בתוך... היה גוף במיטה, אבל היה גם גוף בתוך החלום. בחלום, אני לא דיברת עם אנשים אף פעם. צורת גוף, יש צורת גוף. צורת גוף, אבל זה לא היה גוף אמיתי. לא היה גוף. ובחלום, אתה ידעת שזה רק צורת גוף ולא גוף אמיתי? לא. אז אולי גם כרגע זה רק צורת גוף ולא גוף אמיתי? תתאמץ, תתאמץ. אני מסביר לך, האם זה שבראית גוף בחלום, זה אומר שיש גוף או זה אומר שיש רק מחשבה על גוף? יש מחשבה מאוד חזקה על גוף, וכשאתה בחלום היא כל כך חזקה, שאתה אומר, זה הגוף שלי. אבל זה שאתה אומר, זה הגוף שלי, זה לא אומר שהיה שם עוד גוף. אני דרך אגב דיברתי עם אשתך, שיב רגע. היה קטע שהיא אמרה לי שאתה לפעמים בלילה אתה עוזב את הבית. עכשיו היא טענה שאתה כאילו... אמרתי לה, למה את חושבת את זה? אז היא אמרה לי שאתה סיפרת לבם שחלמת איזה חלום, ואז היא אמרה לי, אם אולי עוזב את הבית, איך הולך לך לקרות לו? אתה מבין? סיפרת לה שקרה לך משהו. בבוקר סיפרת עד שלי מה חלמתי בלילה. היא חשבה שאתה לא חלמת, שבאמת הלכת ועשית את זה. אבל אמרתי לה, לא, הוא לא באמת עזב את המיטה, הוא היה במיטה, תעקבי ותראי שהוא לא יצא, כאילו זה רק חשב שהוא עושה את זה, הוא לא באמת עשה את זה. אז זאת אומרת שבחלום, אתה לא באמת עושה את זה, אתה לא באמת שם, אבל יש שם, יש מקום, ויש זמן, ויש אנשים, ויש בתים, ויש הכל. אבל הם היו שם, הם לא היו שם מעולם, נכון? נכון אבל נכון. נכון. זאת אומרת שיכול להיות שכל מה שיש פה, רק מחשבה. איפה הם בחלום נמצאים? במחשבה שלך, נכון? בדמיון, במחשבה, באשליה. אולי גם פה זה במחשבה שלך. זאת אומרת, אתה לא יכול להוכיח שיש גוף. זה לא אולי יש לי נשם גוף, ואולי יש לי גוף פלוס נשמה. גם יכול להיות שיש רק נשמה. כאילו, מי החליט שיש גוף בטוח? הרי איך אתה יודע שיש לך גוף? איפה אני מרגיש כאילו? תקשיב, תקשיב רגע, תקשיב. אתה רואה את העת? כן. אם עכשיו, נגיד, הייתי שם לך את מול העיניים והיית מחושב, ונגיד מישהו היה מדבר איתך והיית פתאום מתרכז במשהו, לא היית רואה את העת, נכון? נכון. למרות שאתה רואה אותו בעין, אתה לא רואה אותו. כן. למה? כי אתה לא חושב עליו. זאת אומרת, שאם נגיד עובר לך מספר עם רכב, רכב עם מספר, אז אתה רואה, אבל אם אתה חושב אותו רגע על משהו אחר, אתה לא ראית את המספר, אבל אתה ראית אותו, אתה ראית או לא ראית? אתה ראית בעין, אבל לא ראית במחשבה. אז מי בסוף היה חייב לראות, לתת אישור לראייה? המחשבה. זאת אומרת שכשאתה מרגיש את הגוף, זה חוש. אני יכול להגיד לך שחוש שם מישהו זה מחשבה מאוד חזקה. אבל זה שזה מחשבה מאוד חזקה, זה לא אומר שזה ככה. יש לך מחשבה כל כך חזקה שגורמת לך לחשוב שאתה באמת פה. אבל זה לא אומר שאתה באמת פה. אוקיי, מישהו יכול להוכיח שאתה פה? אל תסתמך על אחרים, תסתמך על עצמך. אני מנסה לתת לך מחשבה, שאתה חושב, אתה אומר, ואז בסוף אני מת. נגיד, הגוף מת. מי יראה את זה גוף מת? אולי רק המחשבה שלך משתנה. אולי רק המחשבה שלי, אבל אם עושים... אתה לא בטוח שיש גוף יותר ממה שאתה בטוח שיש נשמה. תראה, אם היה גוף בלי נשמה, בוא נשאל את זה אחרת, אם היה חומר, בלי שיש מישהו שיודע שיש חומר, היה חומר? היית יודע על קיומו של החומר, אם לא מי שיודע שיש את החומר? לא. זאת אומרת, יש את החומר ויש את הידיעה שיודעת את החומר. לא. זאת אומרת, שבמה תלוי קיומו של החומר? בידיעה שיודעים. בידיעה שיודעים. עכשיו, אז אתה לא יודע, רגע, אז זה שאני יודע שיש חומר, זה בגלל שאני יודע שכאילו יש חומר, כאילו, אתה אומר, אני יודע שיש חומר שיודע שהוא קיים. כאילו, יש ידיעה,
שיודעת שיש גוף, שלגוף הזה יש נשמה, שהנשמה יודעת שיש גוף. עכשיו, מה האמת? האמת היא שיש גוף שיש לו נשמה, או שיש נשמה שחושבת שיש לה גוף. זאת אומרת, יש נשמה שחושבת שיש לה גוף, זה נראה יותר... ככה זה בחלום כל לילה. מצד שני, אתה לא יכול להוכיח. אולי באמת יש לך גוף בלילה, רק אתה ביקום אחר נגיד. אולי בלילה התודעה שלך הולכת לאיזה יקום מקביל, נכנסת לאיזה גוף שדומה לך, בוקר חוזרת לפה. יכול להיות. יכול להיות. אתה יכול להוכיח? אתה לא יכול להוכיח. לא. טוב, הבנת את זה? את הרעיון? אתה תתבונן בזה אחר כך? כן. עכשיו תמשיך את השאלה שלך. תמשיך את השאלה. אז ככה. בהנחה שיש את הנשמה. בהנחה שיש את הנשמה. שיש לי נשמה. אוקיי. ויש לי גם זיכרונות ומחשבות. מה ההבדל בין זיכרונות למחשבות? מה זה זיכרונות או מה זה מחשבות? יש אני חושב על הספה ויש אני זוכר שהייתה פה ספה. זה מחשבה על משהו רק שאתה חושב שזה גם היה בעבר. אני חושב על משהו ואני חושב שהוא היה בעבר, אז אני קורא לו זיכרון. אני חושב על משהו ואני חושב שהוא עוד לא קרה, אז אני קורא לזה דמיון של עתיד. זה מחשבה. זאת אומרת שיכול להיות שמה שאתה זוכר זה לא באמת קרה, אתה רק חושב על זה. פלוס תחושה של עבר, אתה קורא לזה זיכרון, אבל זה לא קרה אף פעם. יכול להיות. כן, הלאה. איפה נמצאות המחשבות האלה? וכשהגוף מת, לאן הולכו את המחשבות? אה? האם נשארות באותו מקום? למה אתה שואל כשהגוף מת איפה נשארות המחשבות? גם כשאתה לא חושב עליהן איפה נשארות. כן, אם זה אותו מקום, אז הן נשארות באותו מקום. זאת אומרת, איפה נמצאות המחשבות? זה השאלה. קודם כל, אתה שואל איפה נמצאות המחשבות. מה ההגדרה של נמצאות? איפה הן נמצאות כשאתה חושב אותן? איפה הן נמצאות כשאתה חושב אותן? כן. מה ההגדרה של נמצאות? נגיד שנגיד לך נמצאות בחלל. מקום פיזי כלשהו. מה ההגדרה של מקום פיזי? מקום בזמן. תראה, מצד האמת, ותקשיב טוב, רוב האנשים חושבים שלמחשבות אין מקום וזמן. הם כאילו לא תופסות מקום, מחשבה לא תופסת מקום, אוקיי? ואז אחד הדברים שמדברים על אלוהים, אומרים הוא ברא את המקום והזמן שלנו, הממשיים, אבל אז אומרים לך, טוב, איפה הוא נמצא? הוא לא, הוא לא תופס מקום וזמן, הוא מחוץ למקום ולזמן, הוא כאילו במחשבה, המחשבה, נכון שמחשבה לא תופסת מקום, הוא מחוץ למקום, מחוץ לזמן. אז זה לא נכון, כי מצד האמת, גם כאילו זה מקום וזמן רק אחרים. זה לא המקום וזמן האלה, זה לא מקום וזמן שאתה חווה אותם דרך החושים הגשמיים, זה מקום וזמן יותר ברמת ההגדרה. ברמה הפילוסופית גם מחשבה, גם מחשבה תופסת מקום וזמן. ההוכחה שאתה בזמן מסוים לא יכול לחשוב שתי מחשבות לדוגמה. כמו שבמקום מסוים, בזמן מסוים, אתה לא יכול לשים שני אובייקטים שונים, אתה לא יכול באותו מקום וזמן לשים שני אובייקטים שונים. אתה יכול לשים אובייקט שמורכם משני אובייקטים, אתה לא יכול לשים שני אובייקטים שונים. אותו דבר, במקום בזמן מסוים, אתה לא יכול לחשוב שתי מחשבות שונות, אתה יכול לחשוב מחשבה אחת. אני אתן לך סתם בהמחשה, אתה רואה עת? אוקיי, אתה חושב על העת, תחשוב על העת, יפה. מה זה עת? אתה רואה את הפלסטיק? יפה, אתה רואה את הדיו נגיד? יפה, עכשיו כשאתה חושב על הדיו, אתה לא חושב על הפלסטיק. כשאתה חושב על הפלסטיק, אתה לא חושב על הדיו. כשאתה חושב על העת, על מה אתה חושב? על הדיו והפלסטיק ביחד. ולמצד שני, אתה לא חושב לא על הדיו ולא על הפלסטיק. זאת אומרת, אתה יכול להגיד שיש מחשבה עת שהיא כוללת בתוכה הרבה מחשבות נוספות. אבל מצד האמת, אתה לא חושב עליהם. אם אתה תחשוב עליהם, אתה לא תחשוב על העת. אם אתה כאילו תסתכל, נגיד, לאיזה נקודה בחדר, תסתכל על התמונה, ופתאום תסתכל על הגבעול, אז אתה כבר לא רואה את התמונה. אם תסתכל על הצבע של הגבעול, אז אתה גם לא רואה את הגבעול. אם תסתכל על נקודה בתוך הזה, אז אתה כבר לא רואה את ה... זאת אומרת, כל אחד זה בפני עצמו. כל אחד יש את המקום והזמן שלו. עכשיו, כשאתה שואל, איפה הן נמצאות? מה ההגדרה של איפה הן נמצאות? השאלה היא, האם הם... איפה הן נמצאות בתוך מרחב המקום הפיזי שלנו, שאתה חווה אותה דרך חוש הראייה והשמיעה? כן, יכול להיות שזה זה. התשובה היא שהן לא נמצאות בתוך המקום הזה. אז... תראה, השאלה היא,
מה ההגדרה של נמצאות? נגיד שבן אדם עיוור לא רואה את האריה מולו. הוא יגיד, איפה האריה נמצא? יגידו לו מולך, הוא יגיד, אבל אני לא רואה אותו. אז איפה הוא נמצא? ונגיד שהוא לא יכול לגעת בו. בסדר? נגיד שהוא רואה לו בשמיים. איפה השמש בשמיים? ואני לא רואה אותה. זה למה אתה אומר לי שהיא בשמיים? עכשיו, השאלה היא, האם זה שאתה... אתה בחושים הפיזיים שלך יכול לחוות מרחב מקום וזמן גשמיים. מרחב מקום שמודדים אותו במטרים. Mm-hmm. אבל בשכל שלך, אתה יכול להבין שיש מרחב מקום בזמן שהם לאו דווקא גשמיים. יש כאילו עוד מקום בזמן. נוספים, כאילו יש את המקום בזמן הזה, ויש, וזה גדול יותר. זה איפה שנמצא השכל? מי חווה את המחשבה? השכל. לצורך העניין, התודעה, השכל. אבל זה כאילו נמצא מחוץ ל... מחוץ לממד הגשמי שלנו במחאות. אבל זה עדיין תופס מקום וזמן. אבל אל תצפה לראות בעין הפיזית את המקום שבו נמצאת המחשבה. כי העין לא ראתה את המחשבה. השכל ראה את המחשבה, ולשכל יש את המקום שלו. זאת אומרת, השכל, נגיד, לא יכול לחשוב על יותר משתי מחשבות בו זמנית, ויש לשכל את מאגר המחשבות שהוא יכול לחשוב, ובכל פעם הוא חושב על מחשבה אחרת. זה כאילו הוכחה ש... זה כאילו שהמחשבה נמצאת באיזשהו מקום, נקרא לזה מסוים, ושהשכל קורא או דוגם את המחשבה... או שהוא נתקל בה. או שהוא נתקל בה, אז הוא רואה רק את הדבר הזה ולא את הדבר הזה ביחד. לכן הם נמצאים במקום פיזי מסוים, כל המחשבות. למה אתה מגדיר מקום פיזי? במרחאות, מקום מסוים, ובגלל שהוא לא יכול לחשוב על שני דברים ביחד, אני אשאל אותך שאלה. נגיד שיש יכול להיות פה פיל, תיאורטית. האם האפשרות שתהיה פיל קיימת? כן. איפה האפשרות הזאת קיימת? איפה היא נמצאת? יש פיל, זאת אומרת, הפיל נמצא פה. נגיד שיש פה פיל, לא, הנה יש פה פיל. תבין, אין פה פיל, אבל יש אפשרות שיהיה פה פיל. והאפשרות שיהיה פה פיל קיימת, כן, איפה האפשרות שיהיה פה פיל, איפה היא נמצאת? איזושהי מחשבה, אבל איפה היא נמצאת האפשרות הזאת? אלא מה, שיש מציאות. המציאות זה מילה שכוללת בתוכה, בהגדרה שלנו כרגע, המילה מציאות כוללת בתוכה את כל מה שמצוי, באשר הוא, בין אם רואים אותו בעין ובין אם לא. ובתוך המציאות יש פוטנציאל אינסופי של אפשרויות שיכולות להיות קיימות. והפוטנציאל שיהיה פיל קיים במציאות. מה זה במציאות? בתוך מה שמצוי, בין אם אתה רואה אותו בעין ובין אם לא. הבנת? אוקיי. האם יש קשר בין השכל לבין המחשבות? למה אני שואל את זה? האם יש קשר בין? בין השכל למחשבות שלי. הגיוני שיש, כי השכל חושב אותם. לא? מי חושב אותם אם לא השכל? אני מסכים. השכל זה המוח? המוח במובן הרוחני. שהנשמה מתגלגלת בתוך גוף. מזדהה עם גוף. מזדהה עם גוף, בפעם הבאה, למה היא לא זוכרת את המחשבות? אבל הגענו לפעם הבאה. כן, לגלגול. למה היא לא זוכרת את המחשבות שהיה? מי אמר שהיא לא זוכרת? זו השאלה. מי לא זוכר מה היה המקום? אתה לא זוכר כלום או שאתה לא זוכר הכל? אני אתן לך דוגמה. סתם. בוא נניח שיש גלגול נשמות. נניח. עכשיו, אתה אומר, אם יש גלגול נשמות, בגלגול הקודם היית, מה היית? שואל, נגיד, איך אתה לא זוכר שהיית שואל? כאילו, איך אתה לא זוכר איך מתפקדים בתור שואל, נכון? אבל מצד שני, יש דברים שאף פעם לא לימדו אותך. מה אף פעם לא לימדו אותך? אף פעם לא לימדו אותך שאתה, נגיד, לא רוצה שיחב לך. אף פעם לא לימדו אותך, נגיד, שאתה רוצה לחיות. איך ידעת את זה? אולי אתה כבר זוכר את זה מהפעם הקודמת. חשבת על זה? כי כשאתה בא לפה, אתה גם לא באמת בא לפה חלק לגמרי, אתה בא לפה כבר עם איזה דעות קדומות. מהיבט מסוים, מהיבט מסוים. מה יכול לשם? אה? נניח שאני זוכר שרציתי לחיות ואני בא עם הרגשה הזאת. אוקיי. איפה כל שער הזה כבר? אני אשאל אותך שאלה, נגיד שאתה קם בבוקר, איך אתה לא זוכר מה היה בחלום, הכל? נגיד שאתה ישן, איך אתה לא זוכר מה היה פה? אתה גם יכול לשאול אותו שאלה. לא? בחלום, היית איפשהו? כן, איך אתה לא זוכר איפה היית? אם עכשיו אתה עכשיו נוסע לירושלים, אתה יודע שהיית בירושלים? כן. אם ישבת במסעדה מסוימת, אתה יודע איפה ישבת? כן. שילמת, אתה יודע כמה שילמת, נכון?
אבל אם זה קרה בחלום, אתה לא זוכר. איך אתה לא זוכר? זה היה לפני שעה, איך אתה לא זוכר? לפעמים אני זוכר מה שהיה בחלום. לא תמיד אני לא זוכר. ובדרך כלל, אתה זוכר את הפרטים כאילו זה קרה פה? לא, לא כל הפרטים. אני אשאל אותך שאלה הפוכה. נגיד שעכשיו אתה ישן, בתוך 5 דקות אתה כבר נמצא באיפשהו מקום אחר. אתה זוכר שלפני 5 דקות היית פה? לא. איך אתה לא זוכר? לפני 5 דקות היית פה. אלא מה? שתשאל אותי שאלה אחרת. אתה תשאל אותי, מה זה שכחה? לא למה אני לא זוכר את מה שהיה בגלגול הקודם. מה זה שכחה? תשאל. אוקיי, מה זה שכחה? אתה מסכים איתי? כן. כי זה מהות השאלה בעצם. מהות נכון. השאלה, בהנחה שיש תודעה שקיימת לנצח ושהיא זו שחווה את החוויות, כן. איך היא לא זוכרת מה לפני 50 שנה, איך היא לא זוכרת מה לפני 100 שנה? אוקיי. נכון? זה אבל זה נכון, כמו לשאול, איך אני לא זוכר מה היה אתמול? אותו מידה. אותה שאלה. אז מה זה זיכרון? מה זה שכחה? מה זה זיכרון? יש דברים שאתה זוכר אותם, יש דברים שאתה לא זוכר אותם, שאתה יודע אותם, שאתה רואה אותם בעין, נכון? לדוגמה, אתה נגיד רואה קיר, אחרי שאתה הולך, אתה זוכר שהיה פה קיר, נכון? יפה. עכשיו, מה זה שכחה? יש דברים שאתה זוכר במורפל. מה ההבדל ביניהם? שזה עוצמה של מחשבות. יש מחשבות בעוצמה חזקה, קוראים לזה, עכשיו זה קורה. יש מחשבות בעוצמה יותר חלשה, קוראים לזה, אני זוכר שזה קרה. יש מחשבות בעוצמה יותר חלשה, אומרים, נראה לי שזה קרה. ויש מחשבות בעוצמה יותר חלשה, שאומרים, אני לא זוכר שזה קרה. ויש מחשבות יותר חלשה, שאתה אפילו לא יודע שאתה לא יודע. אבל זו עוצמה שונה של מחשבה. אוקיי, אבל אם אני מסתכל, אני מבין שיש לי היסטוריה ארוכה מאוד. ונשמה, כן? אז איך יכול להיות שאני... לא יודע, אולי 99% לא זוכר. אתה לא זוכר את הפרטים, אתה זוכר את המהות. דרך אגב, ניתן לומר, אני לא אומר שזה האמת, אבל ניתן לומר שאתה לא זוכר את הפרטים של מה שהיית לפני שהיית פה, אבל את המהות אתה זוכר טוב מאוד. את החוקים הבסיסיים של אני רוצה להרגיש טוב, אני לא רוצה להרגיש רע, ואני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה, וכל זה אתה זוכר מצוין. אבל אתה כתבת... אתה מאז ומעולם כבר חושב ככה, ואתה זוכר את זה טוב מאוד. כבר אמרת, תינוק שנולד, אתה אף חלה. אבל זה לא האמת לגמרי. זה לגמרי האמת. תינוק שנולד זה כמו אבן. בדיוק כמו אבן, כמו אבן, בדיוק כמו אבן. זה לא כמו אבן. זה לא בדיוק דף חלק, נכון? זה מאבן מסוים דף חלק. מה, אם תינוקות יש אופי, משתנה, חפים. תהיתי? מאבן מסוים זה דף חלק. בפועל זה לא באמת דף חלק. כשאני מביא דימוי, במטאפורה, אני אומר לו, נכון שהיית תינוק כזה דף חלק? אז זה לא באמת האמת, שהוא היה תינוק, הוא לא היה דף חלק. כבר שהוא היה תינוק, הוא רואה את זה שהוא יודע שהוא קיים, הוא כבר בחיסרון. זה לא דף חלק. נגיד אני יודע שאני קיים, זה כבר לא דף חלק. אבל השאלה אם תינוק יודע שהוא קיים לך. אל תלך, אם הוא לא יודע שהוא קיים, אז תהרוג אותו. למה אתה לא הרוג אותו? לא. הוא לא קיים. אם הוא לא קיים, הוא אבן, הוא אבן. מה בא לשמיד אבן? לא, אני יודע שהוא... אה, אתה יודע שמחר הוא יתחיל לדעת שהוא קיים. מה יגרום לו להתחיל לדעת שהוא קיים? המציאות, החיים, מי זה החיים? מי זה החיים? זה כמו להגיד, מה יגרום לו לדעת? זה שהוא ידע. מה זה החיים? מה יגרום לו להתחיל לחיות? באיזה שלב מוגדר הוא מתחיל לדעת שהוא קיים? אולי כשהוא גדל והוא מתחיל לחוש דברים... בוא לא ניכנס לזה עכשיו. לא, אבל איך הוא מתחיל לחוש? אם הוא עוד לא יודע שהוא קיים, איך הוא יכול לחוש? אם הוא עוד לא יודע שהוא קיים, אז איך הוא יכול לחוש דברים? הוא מנסה להבין איך עובד הזיכרונות, המחשבות. הוא נגיד שואל את עצמו, אם הייתי, אם אני קם לנצח, איך זה שאני לא זוכר מה היה בגלגול הקודם? שאלה. נגיד בלילה, איך אתה לא זוכר בלילה, שהיית באת מאיפה באת קודם? איך אתה לא זוכר בבוקר, מה עשית בלילה, בחלום? הוא מנסה להבין את האינטראקציה בינו לבין המחשבות שלו. מה גורם למחשבות לבוא, מה גורם להם ללכת? למה חלק הוא זוכר, חלק הוא לא זוכר, חלק הוא שוכח, חלק הוא לא זוכר שהוא שכח. חלק הוא אומר, אני זוכר שחשבתי ואני לא זוכר מה חשבתי, ויש כאלה שאומר, אני בכלל לא זוכר מה חשבתי. תראי, בגישה שלך, מה אנחנו אומרים לעשות עכשיו? להגיד, טוב, יאללה, אין תשובה, עזוב, בוא נלך לכל סושי. לא, בסדר, להבין. חכי, עוד לא בדקנו, כבר את שואלת, אנחנו עוד בודקים, אנחנו בשלב הבדיקה. שואלה, אני מצטרפת לשאלה, סך הכל. בסדר, מצטרפת לשאלה. אוקיי, אפשר לשאלה. היא גם מצטרפת לשאלה. שאלה.
אפשר לשער? שהמשחק יהיה מעניין יותר? יאללה. מה זאת אומרת? כשהנשמה בוחרת לשחק בכל פעם מחדש, אז היא חייבת לשכוח. ולפי מה היא בוחרת? ולמה היא בוחרת את זה? ומה גורם לה לבחור את זה? ולמה דווקא היא בוחרת את זה? ולמה היא לא בוחרת משהו אחר? אמר שמטרה של נשמה שיהיה לה מעניין. תקשיב, ריכוז איתי, תתרכז. תודעה. נגיד שהגוף חושב. נגיד שזה אין נשמה, וזה הגוף זה שחושב. אבל עדיין, למה הוא חושב ככה ולא אחרת? אין נשמה. מה? יכול להיות שהנשמה... את קודם אומרת, באמת אי אפשר לדעת. אמרת משהו כזה. משהו דומה, למה? לא, כי זה התחיל בהתחלת תמים. אולי אין דרך לדעת. טוב, תקשיב, באמת אי אפשר לדעת, ואת נלחצת ותיקנת את זה. לא, כי אני חושבת שאולי באמת הנשמה. אולי המוח, אולי הכימיה שיש במוח יוצר הנשמה. מי זה הכימיה שיש במוח? אתה יודע, תאים, נירונים, רודים. שנייה. מה זה אומר יוצרת נשמה? מה זה נקרא יוצרת נשמה? יוצרת נשמה, שאם מנתקים לך, מה זה נקרא יוצרת נשמה? מה זה נקרא יוצרת נשמה? יש חומר שאומרים לעשוי המוח, נכון? איך הגיע זה שאת מרגישה שאת כועסת? איך זה הגיע? שילוב של נוירונים. זאת אומרת שאם אני אשים את השילוב הזה של נוירונים באבן, האבן גם תכעס? לא יודע, תנסו לעשות את זה. את המדענית פה. אבל אם לאבן יש נשמה, אז כבר אין משמעות לנשמה. אבל זה ידוע שאם עושים סתם דברים... תראי, אם זה ידוע, תקשיב, ידוע שאם מנתקים חלקים מסוימים במוח, אז אתה יודע, אתה מחבר רגש כזה, אתה מחבר רגש כזה, אתה יכול... באמת? כן. את בדקת את זה. זה לא נכון, זה לא יכול להיות נכון. למה לא יכול להיות נכון? כי ברמה הלוגית אתה לא יכול לחבות רגש לגמרי. אתה יכול ברגע מסוים לגרום לבן אדם מסוים להרגיש פחות משהו מסוים. אבל אתה לא יכול לנתק רגש. מה זה לנתק רגש? אם ניתק את הרגש לגמרי, כל השאר מתבטלים. אתה לא יכול בלי לכעוס, אם אין לך מנגנון כעס, אין לך מנגנון רצון, נגיד. אתה לא יכול להגיד לא לכעוס בכלל. לא תכעס בכלל, לא תלך לאכול. לא תלך לאכול, תמות. אתה אוכל כי אתה כועס על הרעב. אין דבר כזה לא לכעוס בכלל. אין דבר כזה לנתק רגש לגמרי. אפשר ברגע מסוים לגרום לך לעשות משהו מסוים באופן יחסי. אפשר לנתק עצבים מסוימים שאחראים לרגש כזה או אחר. דברים שעשו אותם. בן אדם קיבל... חור מסוים. בן אדם קיבל מכה חזקה בראש, ובעקבות זה הוא השתנה. כל התכונות שלו השתנו. הוא לא באמת השתנה, אבל הוא לא באמת... אז נשמה שלו השתנתה. אבל הוא לא באמת השתנה, הוא אותו התכונות, רק עכשיו הוא מבטא אותם בצורה אחרת. יש לו בדיוק את אותו תכונות שהיה לו קודם. איזה תכונה? נגיד שפעם הוא היה מה ועכשיו הוא מה. פעם הוא היה אוהב אנשים, עכשיו הוא שונא אנשים. אבל אין דבר כזה במציאות, כי גם כשאתה אוהב, אתה גם שונא, גם כשאתה שונא, אתה גם אוהב. אלא מה שכרגע הוא מבטא את זה אחרת. נגיד שיש בן אדם שהוא היה קם בבוקר והוא היה רץ מרביץ לאנשים. אבל מה גרם לו לבטא את הרגש? הוא חטף מכה בראש. מה גרם לו לבטא את הרגש בצורה אחרת? אם למשל 20 שנה הוא היה רגיל להתבטא, להראות הרגש בצורה מסוימת, פתאום דבר כזה קטן שינה את הבן אדם? איך? תראי, מהיבט מסוים יש עוד שאלה. איך יכול להיות שאם אתה רעב, אתה עצבני? מה, פתאום חתיכת לחם עשתה לך, הרגיעה אותך, איך זה יכול להיות? זה גם שאלה, שאלה נכונה, אבל זה גם שאלה. זו אותו שאלה. זה כמו לשאול, איך יכול להיות שאם נתנו לך מכה קטנה ביד, אתה פתאום כועס? איך זה יכול להיות? כאילו, כעס, תודעה. מכה ביד גורמת לך לכעוס, כאילו, מה הקשר? יש דברים שנראה שיש קשר. אבל זה מה שאני אומרת, זה כאילו, זה שאלות שאין להן באמת תשובות. אבל איך הגעת לזה שאין תשובות? זה מה שמעניין. כי זה לא נותן לי פה אף תשובה. זה אומר שאין תשובות? זה אומר שאני שואלת אותך, אני צפה לתשובה בעיה? זה אומר שעד כה לא קיבלת ממני תשובה שהבנת אותה. אבל זה לא אומר שאין תשובות. מה התשובה שלא הבנתי? אני אומר שעד כה לא נתתי תשובה שהבנת אותה. זאת אומרת, יכול להיות שלא נתתי תשובה בכלל, יכול להיות שלא נתתי תשובה, שנתתי תשובה ולא הבנת אותה, אבל זה לא אומר שאין תשובה.
זה שאני לא אמרתי תשובה, או שאמרתי תשובה ולא הבנת אותה, זה לא אומר שאין תשובה. למה רצת ישר לאין תשובה? כי זו המטרה, שואלים שאלות בשביל לקבל תשובות. חכי, סיימנו עם השאלות, כבר הגענו לתשובות, חכי, אנחנו בשאלה. לא כיף לך, זו שאלות מעניינות, את ישר רוצה למצוא את התשובה. מעניין. אם נגיע לתשובה, כבר לא תהיה שאלה, מה נעשה? רוצה, אז שאלה אחרת. אבל אז אפשר ניתן את התשובה, ואנחנו כבר הגענו לזה שאלה מעניינת, בוא נמשיך איתה. אין סוף לשאלות, אז בשביל מה את התשובה? הוא מביא שאלה מעניינת, בוא נמשיך עם השאלה. לא בסדר, אני רק כאילו... סתם, מה האמת? מה האמת? בסדר, בסדר, בסדר. מה האמת? אתה אומר... שיש תשובות, תקשיב, תקשיב, יש תשובות, שיש שאלות, סליחה, שאין להם תשובות מוחלטות. מה זאת אומרת, אין להם תשובות מוחלטות? אני יכול להביא לך תיאוריה כזאת, אני יכול להביא לך תיאוריה כזאת. שתי התיאוריות יכולות להיות נכונות, ואין דרך להוכיח מה התיאוריה הנכונה יותר. אפשר להוכיח שיש רק גוף, אפשר להוכיח שיש רק נשמה, אפשר להוכיח שהנשמה מייצרת את הגוף, אפשר להוכיח שהגוף מייצר את הנשמה, אפשר להגיד שמה שקיים זה רק חומר, והחומר מתבטא בצורה מסוימת, ואחד מהביטויים של החומר זה שיש חומרים שחושבים שהם קיימים. אבל זה רק חומר. אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד לא, המחשבה מתבטאת בצורה שיש מחשבות שחושבות שהן קיימות כחומר. אפשר לעשות מלא תיאוריות. אם אתה רוצה את התשובה המוחלטת לשאלה הזאת, אתה צריך לנבור, ואני בכוונה רציתי להעמיק איתך בשאלה, כי השאלה נותנת זוויות חשיבה. אוקיי? אבל אם אתה רוצה את התשובה לשאלה, התשובה לשאלה נמצאת בתוך הבנת השאלה. זאת אומרת, אם אתה תנסה להבין מאיפה נובעת השאלה, על מה הנחות היסוד שמהן נובעת השאלה, אתה תראה שאין שאלה. אבל תשובה מוחלטת אין, לכן זה רק אפשר להשתעשע עם השאלות. כאילו זה שאלות יפות שנותנות לך מחשבות יפות, אבל תשובה מוחלטת יש לך לפני השאלה. אוקיי, בוא נעשה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת, מה? מה שאמרת עכשיו, כאילו הנחת יסוד, כאילו שזה... נגיד שאתה עכשיו שואל את עצמך שאלה, הגוף או הנפש? מי מפעיל את מי? מי מפעיל את מה? מה הנחות היסוד שעליהן נשענת השאלה? איזה הנחות יסוד בטוח נכונות? זאת אומרת, בוא נגיד שיש רק גוף, בוא נגיד שיש רק נשמה. בוא נגיד שיש שניהם, וזה מפעיל את זה או זה מפעיל את זה. בוא נגיד ככה, בוא נגיד ככה, בוא נגיד לא. יש משהו אחד שלא משנה מה אמרנו, תמיד הסכמנו עליו, שמה הוא? לדוגמה, שיש הבדל בין דברים. אלמלא היינו חושבים שיש הבדל בין דברים, הדיון היה נכבה. אבל מי אמר שיש הבדל בין דברים? אם אתה תשאל את זה, איך הבית הדיון? הבנת? זאת אומרת, כל זמן שאתה מאמין שיש הבדל בין דברים, אתה יכול להריץ תיאוריה כזאת, אתה יכול להריץ תיאוריה כזאת. לחלק מהדברים, תתרכז אותו, לחלק מהדברים יש תשובות יחסיות, אבל יש שאלות בעומק מסוים שאתה יכול להביא תיאוריה כזאת ואתה יכול להביא תיאוריה כזאת. אתה יכול להוכיח ככה, ויכול להוכיח, וזה הכל תלוי בזווית. אם תגיד שאתה זה הנפש, אז ככה, אם תגיד שאתה זה ככה, אז ככה. אתה יכול להביא מלא תיאוריות. אבל אם אתה מת לצאת מהלופ הזה של התיאוריות, אתה צריך להיכנס לתוך השאלה, להגיד, רגע, גם איפה נובעת השאלה? ששווה. מזה שאני מניח שיש שינוי בכלל. אם אין שינוי בין דברים, אז מה השאלה? אוקיי, וזה עדיין לא הגעתי. אני רק מסביר לך לאיפה זה מוביל, לאיפה זה הוביל אותי לפחות. אני גם התחפרתי בשאלות האלה, והייתה לי הוכחה שככה, והייתה לי הוכחה שאני קיים, והייתה לי הוכחה שאני לא קיים, והייתה לי הוכחה שאני תמיד קיים, והייתה לי הוכחה שאני כל רגע נוצר מחדש, והייתה לי הוכחה שלא יכול להיות שאני נוצר מחדש, והייתה לי הוכחה שאני קיים כל הרגעים חוץ מהרגע הזה, והוכחה שאני קיים הרגע הזה חוץ מכל הרגעים. איך נגיד, אתה יכול להוכיח לא קיים שום רגע חוץ מהרגע הזה, כי ברגע הזה אתה חושב על מה שהיה, ברגע הזה אתה חושב על מה שיהיה, אז איזה רגע קיים? הרגע הזה. מצד שני אתה יכול להגיד, לא, הרגע הזה, המשמעות שלו מאיפה היא באה, מהרגע הקודם, מהרגע הבא. אם אין הרגע לא הרגע קודם, גם אין הרגע הזה. אז מי קיים? הרגעים הקודמים או הרגע הזה? אתה מבין? אתה יכול להוכיח שרק רגע הזה קיים, ואתה יכול להוכיח שהרגע הזה הוא אף פעם לא קיים. זה תמיד המשך של הקודם, ואתה יכול להוכיח מלא הוכחות. ומה האמת? האמת היא שאתה מניח שיש הבדל בין הרגע הקודם לרגע הזה לרגע הבא, ואז אתה מתחיל לשאול שאלה. אבל מי אומר שיש הבדל בכלל? אתה אומר, מה זה מי אומר? יש הבדל, אני רואה את ההבדל. אבל מי אומר שאתה רואה נכון? אבל אני רואה שיש הבדל, אתה אומר שזה נכון. אם אתה חופר, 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 אתה בסוף משתגע, אתה לא רואה שיש הבדל, ואז אין שאלה. משתגע, המילה הזו לא מוצאת אין בעיניי. זה מה יש. אתה זורה? גם אני לא אהבת. לא. אמיתי? אמיתי. אתה
אתה הפגעת? כן. הבשורה רעה שכן, אם אתה לומד ממני, זה בשורה עוד יותר רעה. ומה? אם אתה שואל אותי שאלות. תראה, אתה עם השכל שלך לא טוב לך, נכון? הוא לא מספק אותך, הוא לא נותן לך תשובות. עדיין לא. אוקיי, אני השכל שלי, אין לי איתו שאלות. מה עדיף? עכשיו משתגעת. מה עדיף? אם אתה חכם עם שאלות או משוגע בלי שאלות, מה אתה לוקח? אני לא רוצה להתחלף איתך, אתה רוצה להתחלף איתי. מה הגדרה של משוגע? משוגע בלי שאלות. סתם, זה היה במטאפורה, מי מחליט מה...